שלום לכם, אני נועם. עכשיו אני אסביר לכם כמה עגלים יש לנו בבית. עכשיו תקשיבו לי, תראו. עכשיו אני אקח אתכם בסיור בבית שלי. אבל לכן צריך הקשבה והעלאה. אוקיי, יש לנו מיליון עגלים. אבל שתדעו לכם, זה לוקח המון זמן. עד שתמצאו את החוב, ועד שתכניסו, שתעשו חוב. בקשו מההורים שלכם לעשות את זה. תסתכלו בתוכנית שלי. עכשיו תראו, אני אביא את העגלים. זה הגיל מספר ראשון. עכשיו הגיל הזה הוא מאוד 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 יקר. עכשיו זה מארצות הברית. יש לכם תוקש ממנו. עכשיו תעשו ותאמינו לי, אתם צריכים לעשות את זה. גיל מספר 2. רגע. עוד שנייה אחת בלבד. זה הגיל מספר 2. עכשיו, שתדעו לכם, הוא הגיל מאוד, תסתכלו, ואני יכול לכם להביא לכם עוד הגיל, מספר 3. תקשיבו לי, זה מאוד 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 יקר. תאמינו, תקנו, תשיגו. ביי ולהתראות בתוכנית הבאה.